דעתי גוברת, רוצה להתבגר במדינה שמתגברת על כל הקשיים, בכל המובנים, דואגת לילדים שלה וגם למייסדים, קולטת עלייה, לומדים מניסיון, אז נזכור מה שהיה ונעשה את זה נכון, ניקח אחריות, המדינה הזאת שלנו לא נגיע לכלום אם לא נזכור מאיפה באנו, דור חדש, קורא את המגרש, רובם לא מנוסים מספיק ולב ליבם נרגש, כמהים לשלום, היד כבר מושטת, אבל ב-GPS הם לא יודעים לאן ללכת, אז בוא נצעד צעד צעד אין לו פחד, נשיג את כל שנבקש אם נשאר ביחד, נביט למציאות עמוק בתוך העיניים ונבנה עתיד טוב יותר בעבודת כפיים, כפיים, כפיים. באיילון, עם צפון או דרום או חיפה או תל אביב, מה נהיה מים השיבולים שמסביב, אהבה נגילה וסיגריה ונרגילה, בללייקה, קקלינקה, מקרנה, גסולינה, צ'יליבים, צ'יליבום, צ'יליבים בום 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 בום, תן לבב את המיקרופון ואיזה משהו טוב ילגום על הגל גבעתון סבלימינל, כובשים את המצעדים הם חומני מגדל, ושיר יום הולדת לארצנו הקטנטונת, מגיע למזל טוב כי ימי שנה קידומת, אך אין סיבה לדאגות, 60 זה כולה 6 בשנים של מדינות, אוהב מהלב וכותב לך גברת, אתה אחת ואין לנו אחרת. כששואל את עצמי מי אני קצת ספרדי, קצת אשכנזי, קצת ישראלי, טיפ-טיפה גלותי, אני אולי דתי ואולי חילוני, אבל ביני לביני אני יהודי, וזה ייחודי, לא טוב יותר מהאחר, לא רע יותר, פשוט יהודי. לפעמים חייל, לפעמים תלמיד, יש לי המון עבר וגם רואה עתיד, לפעמים מתנגד ולפעמים חסיד, אולי גשמי אולי רוחני, אבל תמיד תמיד אני יהודי, וזה יהודי, לא רע יותר, לא טוב יותר, טיפה אחר, פשוט יהודי. פתאום חזרתי מרחוק, שנוכל להיות כאן ביחד, שיהיה לי בטוח שזו מצוות, שנוכל לחיות ונרוות ללא פחד, כי אני יהודי, זה ייחודי, לא טוב יותר מאחר, לא רע יותר, פשוט שום דבר לא יצליח לשבור אותי אחי, הנשמה שלי חלק מאורדיון נצחי לתקן את העולם, זוהי מהותי, נולדתי ככה, אני יהודי.
כשאר הדתות. יש לי חגים, שבתות, מנהגים ומצוות. מזל טוב! למרות שכל אחד בטוח בצדקתו, בסוף כולנו יהודים לפני כיסא כבודו. אני מאוד מוחק משנאת חינם, אוהב את עצמי ואוהב את העם. הייתי פה ושם ובכל העולם, יש לי שתי דעות על מה שנשאר וגם דעה שלישית. כי אני יהודי וזה ייחודי, לא